ואתם חושבים שאתם היחידים שסובלים מחרדה בתקופה הזאת, אז אתם טועים, וזה בעצם הדבר הכי טבעי לפחוד מחרדה בתקופה הזאת. איך זה יכול להיות בכלל שזה טבעי עבורנו לסבול מחרדה? בואו נלך קצת אחורה, לתקופה שהיינו חיות הרבה יותר פשוטות, כמו זוחלים. מה היה קורה? היה מתקרב איזה טורף, היינו רואים אותו, היינו מעריכים אותו, היה ריח של פחד, והיינו מתחילים להרגיש את הפחד בגוף כדי שנוכל לברוח. אבל מאז התפתח לנו עוד איזה איבר כזה קטן בגוף, קוראים לו הראש. והראש התחיל להבין כל מיני דברים. למשל, הוא התחיל להבין את מושג הזמן. כמו שילדים קטנים מתחילים לפחוד ולחרוד שיקרה משהו להורים שלהם ברגע שהם מבינים את הזמן, גם אנחנו בעצם חושבים מה יקרה. עסוקים במה יקרה. מדמיינים את מה יקרה. לא צריכים כבר את התוקף הזה מבחוץ, אלא המחשבות שלנו גורמות לנו בסופו של דבר את החרדה. מה זה אומר בעצם? זה אומר בעצם שנוצר איום בתוכנו. איום שהמקור שלו אינו משהו שעכשיו שיושב בחוץ, אלא המחשבה שלנו. אנחנו חושבים סכנה, אנחנו מרגישים שאין לנו בזה שליטה, והחשיבות בזה גבוהה. בואו נרד שנייה מהקורונה. דייט. דייט זה מסוכן, דייט זה לא מסוכן. מאוד אבל... מסוכן לזה שנרגיש שאנחנו לא מספיק טובים, אבל הוא לא מסוכן בחוץ. אבל רמת החשיבות שלו גבוהה, אנחנו מרגישים שליטה נמוכה, ואז פוחדים. אז האיבר הזה, המוח הזה, היפה הזה, המהמם, שמעניק לנו גם הנאה וגם התרגשות, הוא זה שמעניק לנו את החרדה, ולא מה שקורה בחוץ. איך שאנחנו מפרשים את מה שקורה בחוץ, הוא זה שמעניק לנו חרדה. אבל חרדה וסטרס זה לא בהכרח משהו רע. הייתם מוכנים לשלם עבור הרגשה של סטרס? אני מקווה שאתם רואים מאחורי את הרכבת הרים, או סרט אימה שתראו בערב. חרדה ופחד הם גם דברים מהנים. וזה חשוב לי להזכיר לכם את זה, כדי שכשאתם מרגישים את החרדה הרעה, תזכרו את זה. בואו נחלק ונראה בעצם איך החרדה בנויה. החרדה בנויה מארבעה דברים. אחד, מחשבה. על המחשבה דיברנו. אין לנו שליטה, מסוכן, עלול לקרות משהו נוראי. שתיים, הגוף. דפיקות לב, הזעה, זרמים, משהו פה תקוע לי, לא עובד כמו שצריך. שלוש, התנהגות. בדרך כלל זה הימנעות, אבל מהקורונה אי אפשר להימנע, אז מה אפשר לעשות? אפשר לחשוב, להיות אובססיבי, לבדוק כל הזמן. יש אנשים שמנקים את הידיים באלכוהול ג'ל בלי הפסקה, בלי שמות כמובן. והדבר האחרון זה רגשות, בעיקר רגשות שאנחנו כאילו פוגעים בעצמנו. איך אנחנו פוחדים כל היום, וכולם האחרים לא מרגישים חרדה, רק אנחנו הטיפשים. בעצם אנחנו צריכים, כדי להתמודד עם החרדה, להתייחס לכל ארבעת הדברים האלה. למחשבות המזיקות, לגוף, לרגש ולהתנהגות. בואו נתחיל עם המחשבות המזיקות. מה המחשבות המזיקות הכי חזקות? הולך להיות משהו חסר שליטה לחלוטין. כמו שג'וק יושב מולי, אני נבהל. מה המחשבה שעוברת? הוא יהיה עליי, הוא יקפוץ עליי. הוא ייגע בי בראש, חס וחלילה, וזה יהיה סוף העולם. את המחשבות האלה, אגב, יש שיטה מדהימה, אם הג'וק נוגע בה, מה יכול לעשות לך? מדהים, אפשר לעשות לו ככה והוא עף. מהמם, זה עובד איץ'-שתיים. אבל המחשבות שולטות בנו. אז המחשבות האלה, איזה עוד מחשבות אני רק רוצה לשים תשומת לבכם? המחשבות של הטלת ספק. ניב, הוא עמד לידי, הוא השתעל, היה לו קורונה, וזה שהיה בחוץ, המחשבות האלה של הטלת ספק, הן גם מחשבות שצריך לעצור. איך עוצרים את המחשבות? עכשיו, בטיפול לומדים את כל השיטות, באמת יש הרבה שיטות, אבל השיטה הטובה ביותר והמיידית ביותר, זה בעצם להגיד, אני לא מוכן בהכרח לחשוב את המחשבה הזאת. והדבר המרכזי הוא הסחה. אני מסיח את דעתי. אני מבטיח לכם, יש שיטה מהממת. אתם סופרים מ-1000 אחורה בקפיצות של מספרים ראשוניים. מבטיח לכם, אי אפשר לחשוב שום דבר אחר, פרט לכמה למה קיבלתי ציון נמוך ב3 יחידות מתמטיקה. אפשרויות אחרות זה הומור, כמו שצחקנו עכשיו, או כל מיני שימושים בדמיון. הרבה פעמים אומרים, עובדים עם ילדים. איך עובדים עם ילדים? לוקחים את המחשבה מהראש, שמים אותה על הרצפה, קופצים עליה, הורגים אותה, או משחקים איתה באיזושהי דרך כזו או אחרת. שתיים, הגוף. אי אפשר לא להתייחס לגוף באיזושהי צורה. אז איך אנשים מפחיתים מתח גופני? כמו שאתם מפחיתים ביום-יום, אם אתם עושים ספורט, סבבה, עושים הליכה, סבבה, נשמים 3 נשימות, סבבה, הכל טוב, אבל תעשו את זה. מה שעוד חשוב לעשות את זה, זה תשימו לב כשהמתח בגוף רק נבנה בקטנה. למשל, אני עוד לא ניקיתי את הידיים באלכוהול שלי, אבל אני יושב ליד זאתי מחיצה אותי,
אז אולי אני אוריד כבר עכשיו את המתח ב2-3 נשימות. הדבר הנוסף הוא התנהגות. הרבה פעמים אנשים אומרים, אוקיי, עכשיו אני אפסיק לגמרי לנקות את הידיים באלכוהול ג'ל. זה לא עובד. מה שצריך לעשות זה יצירת מדרג. בואו נראה מתי אני יכול להוריד את ההתנהגות שמפריעה לי, אבל לעשות את זה בקטנה, בלי שזה עדיין יפריע לי, או בלי שזה אני יציק לי, ובעצם לעשות מדרג לאט-לאט לשנות את ההתנהגות. יש 2 התנהגויות, או שאני נמנע, או שאני עושה יותר מדי. גם לרגשות נורא חשוב להתייחס. אנחנו הרבה פעמים לא מזהים את הרגשות, וגם תוקפים את עצמנו, או לא מרשים לעצמנו להרגיש לא נעים. אז קודם כל לזכור שגם כל מה שאנחנו עושים וכל מה שאנחנו מרגישים, זה כי אנחנו רוצים בטובת עצמנו. גם אם אנחנו משקעים את עצמנו בראש, זה בגלל שרצינו להרגיש יותר טוב. נכון שזה לא עובד לנו הרבה פעמים, אבל לא להאשים את עצמנו. הדבר השני זה תקשורת. כמו ששאלו את סבתא שלכם, היה לך התקף חרדה, היא תגיד, בטח, אבל אל תספר לאף אחד. לנכדים שלכם תגידו, היה התקף חרדה, איך לא עולית אינסטוש? איך לא דיברתם עם כל העולם? לדבר אחד עם השני. בתקשורת של אנשים שעוזרים לנו, זה דרך מצוינת להתמודד עם הרגשות שלנו. אם אנחנו בעצם נתקעים במקומות האלה, כן אפשר להשפיע גם ביולוגית על מה שקורה בגוף. בתור פסיכיאטר אני יכול לספר לכם שיש תרופות, ויש גם תוספי תזונה ייעודיים לטיפול בחרדה או בחרדות יומיומיות. אפשר לבחור כל אחד מהם, גם רופאי המשפחה שלכם, גם פסיכיאטרים, וגם לקנות את זה עם אנשים שמטפלים בזה. אבל בואו נסכם את הכל. אחד, אל תתעלמו מזה. גם אל תשאלו את עצמכם מתי צריך לטפל. ברגע שהחרדה היא מביסה אתכם, ובעצם לא יעילה לכם, אתם צריכים לטפל. איך מבדילים בכלל בחרדה יעילה ללא יעילה? למקדמת ללא מקדמת. חרדה מקדמת זה כמו שאתם חוצים כביש. מה זאת אומרת? אתם זהירים. המחשבות הן לא שאני הולך לקרות לי משהו נורא והיום, גם הגוף לא מגיב חזק. חרדה לא מקדמת, מחשבות נוראיות, אין לי שליטה, יקרה לי משהו רע, הגוף מגיב חזק, והרבה פעמים אני נמנע. כל חרדה לא מקדמת, צריכה את ההתייחסות שלכם. כי אם לא תתייחסו אליה, היא תגדל לאט-לאט וחבל. אני רוצה עוד דבר אחרון לומר לגבי התקפי חרדה. התקף חרדה זה הרגע שבו אתה הכי פוחד. ואז אנשים אומרים לכם בחוץ, תירגע. זה לא עובד. אי אפשר בעצם לעבור מ-100 ל-0. אפשר לעבור מ-100 ל-99, ל-97 ול-98. זאת אומרת שיש לכם התקף חרדה בעצם, אל תחשבו כרגע שצריכים להרגיש טוב או רגוע. צריך להרגיש טיפה פחות סטרס. נשימה אחת. הסחה אחת של מחשבה, דיבור אחד, בדברים הקטנים שעוזרים ביום-יום. ותקבלו את זה בבקשה, שבתקופה הזאת, הכי טבעי בעולם, עבור כולנו, להיות עם המחשבות האלה, רק תורידו אותם בקצת, כדי שיהיה לכם קצת פחות רע. וואו. מלא שאלות, יש לי מלא שאלות. קודם כל, אתה יודע, זה נחמד לדבר כאילו, בסדר, אלכוהול ג'ל וזה, זה לא, אני לא באמת חרדתי בדבר, אני לא מדבר על עצמי, כן? אבל מותר להיות חרדתי. שנייה, לא, בסוף החרדה של, אני חושב, של רוב הצופים שרואים אותנו, זה 2 דברים בתקופה הזו, או פרנסה, או בריאות. אחד מהשניים. עכשיו, זה בסדר להגיד לי, בואו ננסה לחשוב על השכר. אבל אם אני יודע שבסוף החודש הזה, אם הצופים שלנו יודעים שבסוף החודש הזה העסק שלהם עדיין לא מקבל כסף, והם צריכים להביא, זאת אומרת, מה אני אמור לעשות? מה הם אמורים לעשות כדי להרגיע ולחשוב רציונלי, ולא להיכנס להיסטריה? הם לא יחשבו רציונלית, הם יכולים טיפה פחות להיות היסטריים. איך, מה, להתקשר לחבר? מה, איך... תכף להתקשר לחבר. קודם כל, ההבנה היא, אוקיי, עוד חודש אני קורס כלכלית, בסדר? כן. אוקיי, עכשיו, איך ה-30 יום האלה יהיו? אני אהיה כל הזמן עם אי שקט? או שאני אהיה עם טיפה פחות אי שקט. הכוונה היא לשים לב שהחרדה קודם כל נמצאת בראש. לא נשאר את המציאות, נחשוב אחרת, הקורונה לא תיעלם. תן לי דוגמאות של אנשים שיושבים אצלך בקליניקה, כמובן כלליות, שאיך הם עשו את זה בתרגיל כזה או אחר, שהפחית להם פתאום... כן, זה לא תרגיל כזה או אחר, זה מצבור של דברים. זה גם לשים לב לגוף, למשל, ואז מה אני יודע שמרגיע אותי בגוף? איזה חבר אני יכול לדבר איתו, אבל אני יודע שהוא מרגיע אותי, אני לא אתקשר למי שמלחיץ אותי. אוקיי, להתקשר לחבר. מה עוד? חבר עושה תקשורת, גוף מוריד מתח ומחשבה. לא כל מחשבה שמגיעה לי בראש, אני חייב לחשוב אותה כל הזמן. מתוך 100, אני אחשוב 99. אחת אני אגיד לה לא. למה זה נורא חשוב הדבר הזה? כי בתוך כל הסיפור הם מרגישים חוסר שליטה נוראי. הרי המחשבות עוקפות ואני חסר שליטה, אז אני אומר, אוקיי,
אבל שליטה קטנה במחשבות שלי יש לי. ולהתמקד בזה שטיפה, עכשיו, איך להשיח, אפשר לדבר עם חבר, אפשר לדמיין, אפשר הכל, אנשים יודעים ביום-יום. כמו מוזיקה, לראות סרט, לצאת לרחוב, מה לעשות? אם עכשיו, הייתה לך מחשבה שאתה צפרדע. לא, הייתה לי מחשבה, לא, זהו, אני רוצה תשאר איתי. הרי באופן, לא היית אומר, טוב, אני צפרדע. היית אומר, אני אעיף את המחשבה הזאת. אתה כבר עושה את זה ביום-יום. אנשים צריכים לשים לב למה הם עושים ביום-יום. זה לא לרכוש מיומנות חדשה, זה לשים לב למיומנות הקיימת אצלם ביום-יום, שבאמצעותה הם אומרים לא למחשבות מסוימות, ואת זה להאדיר. כי זה טבעי להם בדרך המסוימת הזאת, ולכן זה לא איזה עצה כזו או אחרת. שימו לב לאופנים שאתם מתמודדים איתם ביום-יום, במחשבות שאתם לא רוצים, בתקשורת טובה ובהרגעת הגוף, ואת זה תאדירו כמה שאפשר. אני אשמח לשאול גם הפוך, כמי שלמשל אתה התקף חרדה על נגיד בן זוג או בן משפחה, נתתם כאן המון טיפים, שאלת מה אני יכול לעשות, אבל מישהו בבית שלי, מישהו בחברים שלי, אני מזהה שהוא מאבד את זה, הרי פחד הוא מנגנון הגנה, הוא איך אני עוזר לו? איך אני עוזר לו לא לקפוא, איך אני עוזר לו לתעל את זה במקום טוב. הדבר המרכזי זה הרבה פעמים אנשים כאלה, כשקורה למשהו לא טוב, הרבה אנשים מסביב אומרים, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה בדרך כלל לא עובד. מה שאפשר לעשות זה שני דברים משמעותיים. אחד, שיקוף. אני רואה שאתה מפחד ואתה בחרדה, ואני רואה שיש דפיקות לב, רק להסכים איתו את הדברים האלה. ברגע שרגש הופך להיות מילה, זה כבר מרגיע. וואלה, נכון, אני מפחד. אחד. שתיים, איך אתה רוצה לנהל את זה? מה אתה רוצה? שאני אעמוד לידך? שאני אעמוד רחוק? שאני אעמוד זה? אני לא יודע. אוקיי, אתה היית אולי בכל אופן, בוא ננסה את זה, ננסה את זה, ננסה. לתת עונים במקום שיש חוסר עונים. בוא ננסה ונראה. העיקר ההרגשה היא, לא לפתוח את החרדה, אני פשוט אהיה איתך כאן. יהיה איתך, לדבר איתך, לא, אז יהיה לך את החרדה. לא להגיד לו מה לעשות, אלא לתקשר איתו. לשאול אותו, מה שלו. להכיל אותו ברגע. להפוך את זה למילים, להכיל אותו ולשאול אותו מה הוא רוצה. אוקיי, יש לנו שאלה בזום, קרמי, מכפר גלעדי. שלום, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. בבקשה. אהלן, בוקר טוב. אני רוצה לשאול על איך היית ממליץ להתמודד עם הלחץ כסטודנט, שאין לך את התמיכה התומכת של התלמידים, המורים, של האוניברסיטה, המכללה. אתה מוצא את עצמך לבד עם כל התואר הזה על הראש, בחדר לבד. כאילו להיות סטודנט זה גם ככה דבר מלחיץ. אתה לבד עם כל הלחץ הזה. אוי, חמודים שלי, תקשיבו לי, חרדה זה להיות לבד. אפשר, נעזרים במה שקורה בחוץ, אבל הרבה פעמים זה בסופו של דבר להתמודד בעצמנו עם תחושת האיום והמחשבות האלה שאנחנו מרגישים. הייתי כן מתמקד בדברים שאתה יכול לעשות, אפילו בקטנה, ולאט לאט לאט מגדיל אותם. בוא, אני יודע עכשיו שיש לי שבוע מאוד מלחיץ. בוא נראה בשבוע הזה מתי אני יכול להגיד לפעמים לא למחשבות. איזה דברים שאני עושה קצת עוזרים לי להיפרד מהמחשבות האלה. מה אם אני עושה ומוריד לי טיפה את המתח הגופני, ואת זה לעלות לאט לאט. שימו לב בבקשה, שכבני אדם באופן טבעי אנחנו נמשכים לשלילי. מה אין לנו? מה אנחנו לא מקבלים, ולא מה אנחנו יכולים לעשות עבור עצמנו, ואת זה בבקשה תזכרו. יש לכם יכולת לעשות דברים עבור עצמכם, גם בקטן. טוב, היה מרתק. הוא הפחית לי את עצם הנוכחות שלו. יש משהו, במילה אחת, אוכל עוזר במשהו בהתקף חרדה? סוג של אומר מסוים? ברמה מסוימת כן, יכול, אם בבן אדם רגיל, סבבה, אבל לא בלהגזים. לא, זה ברור, לא, אני שואל אם יש מאכלים נגיד שהם... מפחיתי סטרס. כן, יש מאכלים מפחיתי סטרס, יש תזונה בעיקר של חומרים בלתי מעובדים, תזונה ים תיכונית שיש בה אוכל מסוים. מה זה אומר? בעברית זה אומר ירקות, מוצרי חלב, שמן זית, אגוזים, כאלה דברים. וואלה, טוב, למדנו, היה מרתק.